Shalom, ani Beth. Moshe diber leYisrael. Elle hadvarim asher diber Moshe el kol Yisrael be'ever hayarden. Vayehi be'arba'im shana. Be'ashte asar chodesh. Ashte asar kumo ahad asre o ahad asar. Ashte asar. Ashte asar. Vayehi be'arba'im shana. Be'ashte asar chodesh. Be'ahad lachodesh. Diber Moshe el bnei Yisrael. Vayehi be'arba'im shana. Be'ashte asar chodesh. Be'ahad lachodesh. Diber Moshe el bnei Yisrael. Re'e natati lifnechem et ha'aretz. Asher nishba Yahweh la'avotechem. Le'Avraham, le'Yitzhak u'le'Yaakov. Elle ha'dvarim asher diber Moshe el kol Yisrael be'ever ha'yarden. Vayehi be'arba'im shana, be'ashte asar chodesh, be'ahad lachodesh. Diber Moshe el bnei Yisrael. Re'e natati lifnechem et ha'aretz asher nishba Yahweh la'avotechem. Le'Avraham, le'Yitzhak u'le'Yaakov. Milchama bein Yehuda uvein Yisrael. Vayehi achare mot Shaul. Vayavo ish el David. Vayaged lo ki met Shaul. Vayisa David kolo. Vayevk. Vayehi acharechen. Vayishal David b'Yahweh lemor. Ha'e'ale b'ahat are Yehuda? Ha'e'ale b'ahat are Yehuda? Vayomer Yahweh elav. Ale. Ale. Vayomer David. Anna e'ale. Vayomer Hevrona. Hevrona. Vaya'al sham. David, וגם שתי נשיו, וגם האנשים אשר עמו, איש וביתו. וישבו בערי חברון. ויבואו אנשי יהודה, וימשכו שם את דוד למלך על בית יהודה. וימלוך דוד על יהודה. ויואב, שר צבא דוד, ואבנר בן נר, שר צבא אשר לשאול, לקח את איש בושת בן שאול, וימלוך איש בושת על אפרים ועל בנימין ועל ישראל כולו, כל והוא כולו. כולו. לקח אבנר את איש בושת בן שאול, וימלוך איש בושת על אפרים ועל בנימין ועל ישראל כולו. כל ישראל, על ישראל כולו. ותהי מלחמה בין בית דוד ובין איש בושת בן שאול. וירדפו אנשי יהודה אחרי ישראל. ויתקע יואב בשופר
ויעמדו כל העם, ולא ירדפו עוד אחרי ישראל. ותהי מלחמה בין בית דוד ובין איש בושת בן שאול. וירדפו אנשי יהודה אחרי ישראל. ויתקע יואב בשופר, ויעמדו כל העם, ולא ירדפו עוד אחרי ישראל. ועבדי דוד היכו מבנימין, ובאנשי אבנר 360 איש מתו. ועבדי דוד היכו מבנימין, ובאנשי אבנר 360 איש מתו. שאלות. מי איש בושת? בן שאול הוא. מלך איש בושת על ישראל אחרי מות שאול אביו. ועל יהודה לא מלך, כי דוד מלך על בית יהודה. מי אבנר? שר צבא איש בושת הוא, שר צבא ישראל. ומי יואב? שר צבא דוד הוא, שר צבא יהודה, יואב. ושלום אין בין ישראל ובין יהודה, כי אם מלחמה. ויח יהודה את ישראל. ומעשה יואב שר צבא יהודה במלחמה? תקע בשופר. תקע בשופר. ויעמוד יהודה. ולא ירדוף עוד אחרי ישראל. לא ירדוף עוד. כמה אנשים מישראל נפלו במלחמה? כמה אנשים מישראל נפלו במלחמה? 360 איש מתו. 360 איש. שלום!